ערב שבת שלום, פרשת שופטים. אנו נמצאים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. התורה פותחת בציווי, שופטים ושוטרים תיתן לך. מה זאת אומרת לך? יש מערכת משפט, מערכת בתי דין, יושבים דיינים, שופטים, דנים את העם, וכפי שהתורה עצמה ממשיכה, ושפטו את העם משפט צדק. שופטים ושוטרים תיתנו לכם. מה זה תיתן לך? יש פה שני חלקים בדברי הפסוק. אדם צריך לשים על עצמו שופט ושוטר. אני כרגע לא למדתי תורה כל היום. אני שופט את עצמי. זה היה בסדר? לא התפללתי במניין. התנהגתי בצורה לא מכובדת לזולת. לא דיברתי יפה בבית לאישה ולילדים. אני שופט את עצמי ואני שוטר של עצמי. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אבל מסיימת התורה את הפסוק, ושפטו את העם משפט צדק. שימו לב לדבר הזה. בספר ויקרא, פרשת קדושים, כותבת התורה, בצדק תשפוט עמיתך. דרשו חכמים, מסכת אבות, פרק ראשון, מסכת שבועות, דף למד זה מופיע גם כן. בצדק תשפוט עמיתך, שעל הדיין לדון לכף זכות. שכתוב שופטים ושוטרים תיתן לך, לא כתוב לכף זכות. כשאדם שופט את עצמו, התנהגתי כהוגן, עשיתי מה שצריך לעשות, אין לדון לכף זכות. תדון את עצמך, אתה בסדר או לא בסדר. אבל כשאתה בא לדון את השני ושפטו את העם משפט צדק, כשאתה בא לדון את החבר, הזולת, השכן, פה התורה אומרת לי בצדק תשפוט עמיתך, תדון לכף זכות. את עצמך תשפוט בצורה רק שופטים ושוטרים, אבל את השני תדון לכף זכות. סבי הצדיק, רב אריה לוין, היה סמל ודוגמה, לדון לכף זכות. תמיד שאלו מאיפה זה בא לך הדבר הזה? כתוב במשנה, ברור. ואז הסבא סיפר שהוא היה הולך ועושה הרבה חסדים, והיה מלווה אנשים בדרכם האחרונה, בהלוויות. באחת הלוויות שהוא בא ללוות אחד מאנשי ירושלים, הוא שם לב שבדרכו להלוויה, בשוק מחנה יהודה, חנות שמוכרת עציצים, השותף של הנפטר קונה עציץ גדול. והוא היה בטוח שבהלוויה הוא יראה אותו, הוא שותף של הנפטר. הוא לא נמצא בהלוויה. למחרת פוגש אותו הסבא, הוא אומר, תקשיב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתמול הייתה לוויה של השותף שלך, עשרות שנים אתם עובדים יחד. לא היית בהלוויה, אבל ראיתי שקנית עציץ עם אדמה, עם פרחים. מה קורה פה? הוא אומר, כבוד הרב, הנפטר הזה בערוב ימיו שכן בבית חולים למצורעים, ששם המחלות מדבקות, והנהלת בית החולים רצתה לשרוף את כל החפצים האישיים של הנפטר, שלא ידבקו, חולצות, מכנס, וגם את התפילין הם רצו לשרוף. הגעתי לפשרה איתם, שאני אביא אדנית עם אדמה, ואקבור את התפילין בתוך האדמה, וככה לא ישרפו התפילין. אמר הסבא, בשבילי הסיפור הזה היה אבן דרך. עד איפה צריך לדון את השני לכף זכות? הוא לא היה בלוויה, בטח הוא לא רוצה להגיע ללוויה של החבר שלו. הוא הלך ועשה מעשה להציל תפילין. את עצמכם תדונו בכל חומר העניין. את השני, ושפטו את העם משפט צדק. מה זה בצדק? לדון לכף זכות. שאנו ניצבים, בעוד פחות מ30 יום נעמוד למשפט, ונרצה שבורא עולם ידון אותנו לכף זכות. בוא נדון את הזולת, את החבר, את השכן, לכף זכות, ועל ידי כך נזכה שגם אנו נידון לכף זכות, ונזכה לכתיבה וחתימה טובה. שבת שלום ובורך. וכמובן, בימים אלו שמבקשים סליחות, יש פה את כל האופציות. יש כאלה אוהבים 12:30 בלילה, חצות הלילה. יש פה מניין סליחות, 6 בבוקר. יש גם 6 אחר הצהריים, לפני מנחה. כל אחד יבחר את הטיימינג המתאים לו, שלא יפגע בשגרת וסדר יומו, ושבורא עולם יקבל את בקשת הסליחה שלנו ויכפר בעדנו. אמן.